אכילת בשר מאלף באב, נכון? שהמנהג לא לאכול בשר מבית באב, אנחנו ספרדים. עכשיו הגענו לידי סעודת סיום מסכת. כלומר, עוד דבר שמתירים לאכול בשר, זה סעודת סיום מסכת. זה הרב כותב, תלוי מי יכול לאכול, כולם, או רק מי שלמד את המסכת. הרב כותב, רשאים כל הקרואים לסעודה, משום קרבה או רעות, כן, לאכול בשר, לפני שזה סעודת מצווה. גם מי שלא למד את המסכת, הרב כותב, לא למד את המסכת, אבל הזמין אותו החבר, בואו סעודת סיום מסכת, יש מעלה להשתתף בסעודת סיום מסכת, יכול להשתתף איתם, כל שכן מי שמחזיק את הסעודה, התורמים של הסעודה, מחזיקים את הסעודה, אז גם ברוך השם גם יכול להשתתף. ומה טוב הרב כותב, שהרב המסיים, ישמע שם גם דברי תורה ומוסר והגדה, הרב כותב, דברים השם לכל נפש טוב, זה הלכה לכל, כן, מוסר לכל השנה. כשאדם עושה סיום מסכת, ואנשים באים ברוך השם, קוראים את השני דברים האחרונים, סיום מסכת וזהו. אבל אלה זה ככה, זה דרשה קצת של מוסר, תראה ברוך השם, קובע עתים לתורה, סיימתי את המסכת הזאת בין הסדרים, בהמתנה לקופת חולים, כן, בהמתנה לחופות. שאמרנו שבן אדם כביכול לא מוזמן לברית, ומגיע על הדרך, וכביכול לאכול את הבשר וכל זה. אמרנו שלא יכול. אמרנו שלא יכול. לא יכול. יפה. מה עם הסיום מסכת? אז הרב מסביר, דווקא הקרואים. תראו כתב פה, אפילו מי שהגיע לסעודת סיום מסכת מהקרואים, ולא שמע את הסיום, אין להתיר לו לאכול סעודת בשר בסעודה הזו. זאת אומרת שלא יכול לאכול. לא יכול, אם הוא לא מהקרואים סתם. רק היה מההתחלה ושמעת כן, הסיום. גם שמעת הסיום, וגם אחד מהקרואים, המוזמנים. הוא אומר, קרבה או רעות, לא סתם עכשיו אחד דבר על הכביש. יש פה בשר, יאללה ניכנס, מה זה פה? במסכת. אני עכשיו לשם סיום מסכת, אני נכנס. גם לא תשבע. נכנסתי ואני גם משתדל כן, משהו. נכון, אז הרב כותב פה שזה עניין של אכילת בשר, מנגחת בשר, אז כמו בברית. ברית גם, אדם ישמע, יש ברית, אליהו הנביא, כמה אנשים נכנסים, שומעים עכשיו איזה סנדק גדול. הברית אתה לא תאכל, כי הוא מחויב במנה, אבל סיום מסכת, אני משתדל לאכול שם. לא, אבל סנדק, עכשיו בא סנדק, אתה מכיר סנדק רב מוכר, אז הרבה אנשים באים בשביל הסנדק, לראות את הסנדק, ובקש ברכה והולכים. הם לא קשורים בכלל לבעלי ברית. אז גם תתיר להם לאכול, כותב לא, רק מי שקוראים לברית, מוזמנים לברית, אני נותן להם לאכול בשר. לא, הכוונה שהודיעו להם, אלה שבאו, הכוונה הם ברשימה שהודיעו להם, בסדר? אז לכן זה הרב כותב שמי שהגיע באיחור רבותיי לא שמע, לא יכול להשתתף. גם רבותיי עניין של... רבותיי, אנחנו בשידור. טוב, אני אמשיך. הלאה רבותיי. אנחנו ב... כן. אז אם הוא בא לשמוע את הבא של ההילולה לשם לכבוד הצדיק, אסור זה, אז הוא יכול לבוא. אבל הוא צריך לשמוע את הסיום מסכת. המוזיקה שתהיה פה, בעזרת השם תהיה מוזיקה מותרת. פה נדבר על אכילת בשר. המוזיקה שתהיה פה אמור להיות מוזיקה בהיתר בגלל הסיום מסכת. עכשיו, אסור כבר להסתפר, אסור להתגדח? לא, אנחנו ספרדים, רק שבוע שחל בו. רק שבוע שחל בו. מי יוצא מוצא שבת עוד שבועיים ועד תשעה באב. בסדר? עכשיו לגבי גם סיום מסכת, אדם עכשיו אוהב בשר, ברוך השם, מהעדה שאוהבת בשר, אז הרב כותב, אסור לו למהר או להאיץ. זה עולה ליוטיוב עכשיו, אתה שומעים אותך יותר ממני. זה בשיעור שאתה בשידור עכשיו, מצלמים אותי עכשיו. לעין הרע. בסוף תרשום שלומי. מי אמר שהעדה צריכה לא, להיות רק העדה? זה לא שידור ישיר, זה מוקלט. זה רבותיי. אז האם מותר להאט את זה בכוונה, או עכשיו עושה יותר מהר או יותר לאט, בשביל להגיע לאכול בשר? זה הרב כותב. רשאי אדם למהר או להאט את הקצב. מה שאתה אמרת שאסור, אתה צודק באיזה צעד, שהוא סיים אותה, ועכשיו בכוונה משאיר את השתי שורות האחרונות לתשעת הימים. זה אתה צודק. אבל אם הוא רוצה עכשיו להאט, רוצה לעיין, קצת תוספות, קצת מהרשה, קצת פרשנים, אז זה רשאי, לפתוח קצת הלכה, רשאי. או רוצה למהר. הוא רגיל לעשות במהירות מסוימת, הוא קצת יותר מהר. למה? כדי להספיק, זה יהיה מותר. להשאיר ככה סתם קטע, זה ודאי שזה אסור. גם... יכול להיות שבאמת יהיה סיום מסכת כבר מציע, אבל הוא לא הסכים לעשות את זה פה, חברותה. אז תגיד לו, לכבוד הרב אלעזר.
תגיד לו שהוא יסיים שם, אתה תסיים פה. אפילו יהיה צוות ש... אבל איזה בעיה עכשיו איתך? אתה עכשיו השארת את השורות האלה, בכוונה. לא השארתי כלום, אמרתי, אנחנו לא משאירים כלום. מה שמסיים זה יוצא... אתה עדיין בא במציאה במקביל לבבא בתרא כאילו? כן, הם חברות הגבוהה במציאה התחלנו. עוד לפני שהתחלנו אה. ביומי. נו, אז יופי, אז אתה תעשה את הסיום פה, והוא יעשה את הסיום בבית שלו. הוא לא יסכים. לא, יסכים. כן, רבותיי. לא, תראו עוד דבר מאוד חשוב. האם אדם, יש הרבה אנשים רגילים, במיוחד של הדף היומי, שלא מקפידים לעשות סעודה. מה, עכשיו הם עושים באמת סעודה? לא, בסדר, לכתחילה, ודאי שזה נקרא סעודת מצווה. אבל הוא אומר, שמע, עכשיו כל דף היומי, אתה יודע, יש מסכתות קצרות. אתה יודע, 32 דף, 40 דף. זה אומר כל 40 יום, 30 יום אתה עושה סעודה. כבד עליו. הוא אומר, אתה יודע, רוג הלך ביני לבין עצמי, מסיים אותה, אוכל בבית רוג הלך וחוגג לעצמי וזהו. אז זה לא רגיל לעשות סעודה. האם פה עכשיו באתי שעת היום, אומר לך, לא, אני עכשיו אעשה סעודה, משהו גדול לבשר. אז הרב כותב, תלוי מה העניין שלו. אם באמת יש לו כסף, והוא לא רגיל לעשות סעודה, כן, מה עזב אותי, כי לא מקפיד לעשות. באמת, זה תהיה בעייתי מה שאתה אומר. תודה רבה. אבל רבותיי, אם באמת קשה לו, הכוונה לא קמצנות, כסף, עכשיו כל פעם, אין אפשרות, יפה מאוד. עכשיו באו לו, אמרו לו, שמע, סיימת בא במציאה? וואו, בא במציאה זה מסכת גדולה. לכבוד זה נעשה לך הילולה לבבא אלעזר. ואז הוא יהיה מותר לו, בעזרת השם, יהיה מותר לו לעשות... נכון, בבקשה. יהיה לו, כותב, סיום מסכת. יכול לאכול בשר בסיום המסכת הזאת. למה? כי עזרו לו, תמכו בו, הוא לא מתוך קמצנות. אם לא היה רגיל, באמת זו הייתה בעיה. באה לגבי רבותיי לחלק. רוצים לחלק מסכת, עכשיו זה לסיים אותה ביחד. ראינו שמחלקים זוהר, מחלקים תהילים, אפשר לסיים מסכת, אתה מדף זה, הדף זה, יש מעלה של ציבור ביחד מסיים. אז הרב כותב, שימו לב, בגמרא זה לא תופס רבותיי. האדם לא יכול להגיד לחברו עכשיו, בואו נתחלק קבוצה של כמה אנשים, כמו שספר דברים מחלקים גם לפעמים, עושים קבוצה של אנשים, כל אחד כמה 5-6 דפים, מסיים את המסכת עד 9 הימים, ואז אוכלים בשר. לא נחשב כסיום מסכת. סיום מסכת זה שכל אחד סיים את המסכת. אי אפשר סיימתי 5 דפים, סיום מסכת. מקרה כזה אין להתיר. רגע, ואם אני סתם דוגמה, אני פספסתי שיעור או 2. תשלים. בסדר, משלים, אני קורא את ההשלמה. כן, הנה, זה בדיוק ההלכה הבאה. זה בדיוק ההלכה הבאה. אני עומד לסיים עכשיו, כן. מסכת ביצה, פספסתי איזה שיעור אחד נראה לי. אז זה נקרא ללמוד למפרט. לפני שאתה עושה את הסיום, תשלים את הדף הזה. בסדר. אז בואו נראה גם זה מועיל בהבנה או לא בהבנה, בואו נראה עכשיו. בהבנה מה יש, גם ככה מתקדמים דף אחד, זה לא כל כך הרבה, אין פה, אם אתה כבר נמצא... אבל אתה מבין כל מה שאתה קורא. כן. בסדר, אם אתה מבין, מצב טוב. קורא רש"י, קורא איזה מקביל, אז אני מבין מה... בסדר, ברוך השם. עכשיו שימו לב. אתה צריך להשאיר מההתחלה איתנו. הלומד שלא כסדרה. עכשיו שימו לב, הוא למד לא כסדרה, מה הכוונה? סתם כמו שאמרתם, נכנס עכשיו לאיזה שיעור, והם אמרו שם פרק שני. אמר, טוב, אני תוך כדי, הם יעשו פרק שני איתם, ממשיך איתם שני שלישי, אבל את הראשון אני אשלים. אז כל פעם הוא תופס איזה שעה בערב, ומשלים את הפרק הראשון. אז זה נקרא למד, לא כסדרה, נכון? אז הרב כותב, בגלל שהוא השלים את כל מה שהוא דילג, הרב כותב, אם בצירוף סך הכל יש לו הכל, אז זה מותר לו, בסדר? אפשר, זה נקרא סיום מסכת, למה? בסך הכל יש לו מה? מסכת שלמה ביד. אז שני, שלישי, ראשון. לא משנה, סך הכל יש לו מסכת שלמה, לא חייב כסדרן. זה לא מגילת אסתר שצריך כסדרן, בסדר? כאן הרב כותב, לגבי סיום מסכת משניות, האם סיום מסכת משניות, או כמובן לקח משניות, עכשיו לבמות, או זרעים, לא את כל הסדר, ברכות, פאה, אחד. האם זה מועיל הרב כותב, אפילו סיום מסכת קטנה, הרב כותב, כמובן בעיון, בהבנה, לא גורס רבותיי, זה לא זוהר, צריך משניות בהבנה. ואם גורס זוהר זה נחשב סיום, נכון? הנה עכשיו כבר נראה, זה בעזרת השם עוד 3 הלכות נגיע. אז הרב כותב, יש להקל שנחשב כסיום מסכת, אבל למי? רק הוא בעצמו. מועיל רק לעצמו. אז מה יעשה? את שווארמה? יזמין, שיפודי הזהב. זה כמו בפסח, שבתוך הבכורות. נכון. אז אותו דבר, משם למדנו. נכון, זה אותו דבר. נכון, אותו דבר. היה לי בעיה, יש מסכת תמיד, היא 4 דפים. אני יכול לגמור אותה. לא, אבל זה רק לך או היא לך? מסכת תמיד, זה גמרא. גמרא? זה גמרא, מסכת תמיד. בסדר, מה שאתה רוצה. פה הרב כותב... אם לא תמצא, אנחנו נעשה את זה. אם אני קורא עם הבנה את הדבר, רק לעצמו, לא?
אפילו בלי הבנה, הנה זה בעזרת השם. עוד שתי הלכות, עכשיו אני אראה לך. עכשיו אני מגיע לסייעתא דשמיא, קצת סבלנות, ברוך השם. אז אמר רבותיי, משניות, בין ביחיד, בין בציבור, שוב אני אומר, אפילו זה היה ציבור שלם, שלמדו משניות. כל ערב גם פה לומדים משניות, ציינו כמה מסכתות שביעית, והתחלנו ברוך השם תרומות. אז זה אפילו שלמדו את זה בהבנה, זה מועיל רק לאלה שלמדו בעצמם, אין להזמין מי שלא למד. מי שלמד, כן. אם עכשיו כל הציבור שיהיה בהילולה, נלמדו את המשניות הזה בסדר, כל מי שיהיה בהילולה, אז אפשר גם לאכול בשר, גם לשתות יין. אבל אתה לא יכול להזמין אחרים. אתם עכשיו הייתם 20 חבר'ה, מזמין עוד 5 חברים. אי אפשר. משניות מועיל רק לעצמו ולמי שלמד. מה עם רבותיי סיום מסכת קטנה? בגמרא? כן, אני אף כותב עכשיו. מה עם סיום מסכת קלה? יש הרי סתם דוגמה לפני עבודה זרה, נכון? בסוף עבודה זרה, כן? יש מסכת קלה עם כף, כן? לא קלה עם קוף. יש משהו שם דרצת רבתי, כן, אבות דרבי נתן. יש כל, כן, מסכות קטנות. יש מזוזה, תפילין, הרבה שם, כן. אז האב כותב, עשה את זה, למד את זה טוב עם המפרשים שם, שהמפרשים שנמצאים, האב כותב, רשאי לאכול בשר בסעודת הסיום. עוד פעם הוא בעצמו. אבל האב כותב, פרק אחד שלם, לוקח את זה פרק גדול עכשיו, לא יודע, כלל גדול, נגיד בשבת. האב כותב, אפילו זה גדול, אינו נחשב סיום. אבל פה משמע שזה, הנה, מועיל רק לעצמו רבותיי. מה שאמרנו, מסכתות קטנות, דינם כמשניות, מועיל רק לעצמו. שכח מזה. כן, למרות שראינו, אתם יודעים, חידוש שראה לי אבל הן מועילות לדוגמה לפני צום של פסח. בכורות, כן, לעצמו, לא לפתור אחרים. ראינו אצלנו באור ההלכה, שמה שאמרת זרעים, באור ההלכה הוא מביא, לגבי נגיד פטירה מתחנון. נגיד עכשיו באים לעשות בתפילה, אומר איש שם, מה קרה? סיימתי משניות. אם הוא סיים בעצמו משניה, לא פרק אחד, אלא נגיד ברכות. סיים ברכות במשניות, לא מועיל לפתור את הציבור. אבל אם הוא עשה עכשיו סדר שלם זרעים, תפס כל זרעים, כן, בזמן הקט, זרעים תפס, זה מועיל לפתור את החנון, את הציבור מתחנון. היה לזה פה פעם אחת, כן, לא ציבור כולו, כן. בסדר רבותיי? גם בדף היומי? מה זה דף היומי? גם בדף שלומד דף היומי. והגיע לסיום סדר, גם פותר את הציבור מתחנון? רק סיום מסכת אפילו אחת, יותר מזה, כל נזיקין. כל שכן. דבר איתך משניות, אתה מדבר, משניות? לא, גמרא, סיים מסכת, הוא פותר את כל הזה? אם סיים מסכת, סיום מסכת. הלילה הוא סיים, נגיד עכשיו הוא סיים, היום לא אמורים תחנון? לא, לא, אז תמיד דבר הסמוך. מתי שאתה מסיים, התפילה הסמוכה בא לו לעשות תחנון. אם בא בשחרית, אתה מסיים לו בסוף שחרית, אז לא נגיד תחנון. אם לפני מנחה, אז לא נקרא תחנון במנחה. או אחרי מנחה או לפני מנחה. אחרי מנחה גם, בדרך כלל עושים. אז הנה עכשיו הרב הביא לגבי מה שדיברנו על משנה, גמרא וזוהר. שימו לב. משנה או גמרא, בלי הבנה, אפילו מסכת שלמה תסיים אותה, בלי הבנה, קורא, לא נחשב לימוד ואי אפשר לשבת את זה כסיום. חייב להבין, אף כותב, פירוש העניין, לא פירוש המילים. עכשיו מה הוא עושה? הוא פותח מילון ארמי עברי. לא, מדבר לא משנה, גמרא זה רש"י ותוספות. רק רש"י רבותיי, או אפילו גם בלי רש"י. אבל הוא לומד רבותיי את המסכת, אבל הוא לא פותח מילון ארמי עברי. הבנת העניינים, עכשיו קושייה, עכשיו תירוץ, עכשיו שני תירוצים, עכשיו חוזרים לקודם. מה מטיבתא שיש לך פה? ודאי מטיבתא זה ודאי. אבל ודאי מטיבתא זה פותח הכל עם כל העניינים, גם שוטנשטיין. אבל אני מדבר שם, ברוך השם, הרבה מסכתות, סיוגים של מסכתות שמסבירים. אבל סתם קרא להם גרס. קרא מסכת ברכות, את מה הוא הבין שם? את המוסר. כל מיני הרבה מוסר במסכת ברכות. כל הגמרא יש ברוך השם מתובלת, הרי שם הגמרא אומרת למה לקראת מסכת, כן, בבבל, בלימוד בבלי, שבלול בכל. יש בו תורה, נביאים, כתובים, מוסר, הכל. יש שם הרבה, מסכת ברכות זה המסכת הכי ארוכה בתורה, בגמרא מחילה. מבחינת המילים, מבחינת התיבות, היא הכי ארוכה. בבת רשע שלנו זה הכי ארוכה בדפים. ברכות. שבת. לא יכול להגיד לך את הסדר שלהם, אבל שבת גם ארוכה, כן, בטח. קנ"ז דפים. בסדר, רבותיי. אז לימוד בסדר, הבנו, משנה, גמרא, אתה גורס את זה בלי הבנה, לא נחשב כסיום מסכת. חייב להבין את העניין, מה העניין שמדובר פה. אבל זוהר הקדוש, לא כותב, לא מבין את הסודות שבו, ספר אחד מהזוהר הקדוש, נחשב סיום, ונחשב לסיום מסכת, אבל לעצמו שוב, גם זה לעצמו. ספר אחד. עכשיו שאלנו פעם בכולל,
מה זה ספר אחד עכשיו? זהו. לא, לאו דווקא אני אומר ספר אחד, היום מחלקים את זה ספרונים הקטנים, כמו שמחלקים, נכון? מה, ספרון אחד זה נקרא ספר אחד? אני אומר, אולי בספרים ה... כן, אחד מהם. לא, מה פתאום? איך שם 50 ספרים? לא, לא מתוק מדבש. דבר איתך רגיל, זוהר הקדוש רגיל, כמו שהרב בן שמואל, האדומים האלו, הכחולים. הרי תשים לב, יש גם מהכחול, זה עם ביור, עם לשון הקודש מצד שמאל. אז זה גם נהיה יותר ארוך. אני יודע, תתכוון בראשית, משהו, שחלקו את זה רגיל נראה לי. אנחנו סיימנו בראשית פה בשיעור זוהר, והרב התיר לנו לעשות זה היה תשעה באב או בל"ג בעומר, עם נידה, עם בשר, עם כל. איזה רב? בעומר, משה שאל. כן? זוהר? זוהר? בסדר, ספר אחד. אז לכולם. כולכם סיימתם ביחד לבעלה, בסדר, אמרתם ביחד. מה עם אבל רבותיי? האם אבל רשאי להשתתף בסעודות האלה בכלל בסיום מסכת? אז היית אוכל חצי. מישהו אבל על אביו ועל אמו רבותיי, בתוך 12 חודש, שימו לב, מותר להשתתף בסיום סעודות מצווה, לאבל תוך 12 חודש, סעודות מצווה, מותר להשתתף. לא יקרה סעודות מרים. סעודות מצווה, זה סיום מסכת, סעודות מצווה. כמובן שבלי מוזיקה, לא דיברתי על מוזיקה. דיברתי עכשיו, אוכלים בשר, סעודת סיום מסכת, מותר להשתתף גם אבל בתוך 30 יום על שעל הקרובים. אחי, אח, אחות, כן, בן, בת ואשתו, שעל הקרובים, רשאי להשתתף בסעודות סיום מסכת, כי זה נקרא מצווה, זה לא נקרא סעודת מרים. נפילת אפיים, אז כמו שאמרתם, רואים, סיום מסכת תקבע הזמן שלה סמוך למנחה. אז כל המסיימים וקהל המוזמנים שעושים מנחה, אין וידוי ונפילת אפיים, נחשב יום טוב שלהם. בסדר, זה לגבי, סיימנו עכשיו כל עניין של אכילת בשר. הגענו ראש שם שבוע שחל בו. ראש שם, 10 דקות. שבוע שחל בו תשעה באב רבותיי. זה מתקרב מה שנקרא לחג השנה, כמו שהסברנו, יש את זה. כן, ממוצא שבת זה מתחיל, ממוצא שבת. ועד יום שלישי בערב שיוצא, אז זה חוץ מאכילת בשר, שאנחנו מקפידים גם ביום רביעי. בסדר? אז תספורת, רבותיי, הדבר הראשון, כמו שדיברנו שתספורת, ותגלחת. מתחילת שבוע שחל בו תשעה באב, בין ראשו ובין זקנו, אב כותב בין כל שר שבו, שפם אב כותב כל שמעכב את האכילה. רק בשבוע שחל בו מראש חודש. כן, לא, אתה לא מתגלחים בשאר הגוף, בסדר. שבת לפני זה אין בעיה, כאילו ביום ערב שבת אין בעיה. ערב שבת אין כן, בדרך כלל, אם היוצא תשעה באב ביום ראשון, אז הרב אומר, גם בערב שבת הזה לא להתגלח ולהסתפר. למה? שיכנס לפחות לצום, יראה את זה קצת זיפים משהו. אבל השנה חל יום שלישי, אז אין בעיה. ערב שבת אין בעיה. מי מוצא שבת? מי שנהג לא להסתפר ולא להתגלח בשלוש שבועות האלה, זה כמו נדר וצריך אם הוא עשה את זה מצד שהוא ידע שזה מותר, אז אני אומר פעם, אז נקרא מנהג בטעות. הוא חשב שככה זה המנהג לספרדים, אז זה מנהג בטעות, לא צריך התרה. שוב נאמר, אם הוא רוצה להפסיק את המנהג, עכשיו בן אדם רוצה שנייה לו את אירוע, אני יודע מה? אז עוד פעם, אם זה ביטול המנהג, לא, אם זה ביטול מנהג לשעתו, לא, אבל אתה מחלק פה לכמה נושאים, עוד פעם, אחזור. אם אתה רוצה לבטל לגמרי, אז אם זה המנהג בטעות, הכוונה, היית בטוח שהספרדים ככה נוהגים, לא צריך התרה. אם אתה עכשיו רוצה, ידעת שזה מותר, אבל עשית על עצמך חומרה, אז צריך התרת נדרים. אם יש לך, אתה עושה את זה בגבות אירוע, כנראה חד פעמי, אירוע זה משהו מיוחד, אז לא צריך, כי זה התרה לפעם אחת, לא צריך התרת נדרים. שנה הבאה, או אחרי האירוע, אתה ממשיך בנדר שלך. בסדר? זה נקרא חד פעמי. אז לנו ספרדים רבותיי, אין להסתפר, אין להתגלח, שפם, מה שדיברנו, שפם, מה שמעכב את האכילה, מה שמגיע למצב כזה. לא, עד יום רביעי, בצהריים. עד אפילו יום שלישי בלילה. כן? כן, יום שלישי בערב יצא הצום. חוץ מבשר שאנחנו מקפידים בזה. ב3.5 שבועות לא הגלחתי. בשר, עכשיו. הרב, בשר זה עד יום רביעי, נכון? כולל יום רביעי, עד יום רביעי בערב. בערב? בשר. לא עשיתי אפס. חצות היום אתם ראיתם? ביצחק, לא, אני שואל, בערב או בחצות היום? בגלל זה אני שואל. אני זוכר בערב. אני יודע שיש מנהג שגם עד החצות היום. תוך, תראה הרב, תסתכל שלי. אני אשריכם ישראל. אז אתה צריך את זה עכשיו? מה, לא צריך, לא צריך את זה עכשיו. לא, אני אגיד לך למה מסדר חצות? כי הרי שם אמרו בגמרא, אם זה היה תלוי בי, הייתי קובע את הצום העשירי, נכון? רבי יוחנן לא טועה, נכון? היה קובע את הצום ביום העשירי, כי הוא התחיל להצטרף, רובו נשרף בעשירי. אז איזה רב כותב פה, העשירי הוא כותב יום עשירי. אז כאילו עד
עד שקיעת החמה של יום העשירי. אז זה עד אחרי השקיעה, בקיצור, אז אחרי השקיעה אתה יכול לאכול. 7 ברכות לחתן, הוא פוסק כמו, החתן הזה פוסק כמו הבן איש חי. אתה יודע, הוא פטור היום מהצום לפי הבן איש חי. היה פטור היום מהצום, בגלל שהוא חתן. שבוע. כן? אבל לא, אבל הבן איש חי אומר לו, חתן פטור. אז הוא יצום. טוב. פטור מהצום. הולך לפי הבן איש חי? בסדר. אשרת. היום הוא חתן, כל השבוע הוא חתן, לא מבין. הוא שותה מהרב שלי תראי לשתות. הוא עבד בחום, בשמש? למה באת לעבוד? נכון. הוא לא עשה טוב. הרב כותב, אדם שהכריחו אותו לעבוד. אם הוא לא הכריחו אותו, יום חופש. אם הוא קובע לעצמו את העבודה, תעשה יום חופש, אל תעבוד בשמש. אתה לא יכול בקום מעשה לבטל לך את הצום. אבל אם הכריחו אותו, דבר עבד, יפטרו אותו, צבא, דברים שאי אפשר לעצור, והוא עכשיו הגע למצב שעומד להתייבש, אז התירו לו כבר, בגדר חולה כבר. אבל הוא לא יצא להכניס את עצמו לכתחילה. בשיעורים, ודאי ש... מה, חופשי? בסדר, אז לא יספיק לו השיעורים האלה, היה מתייבש, אבל ודאי שלא עשה טוב. היה צריך לכתחיל להכין לעצמו איזה תה חזק, תה חזק עם תמצית חזקה ובלי סוכר. ככה זה לכתחילה. אם הוא לא ברירה, כן, מה, ככה? חופשי? לא, זה... אדם שהתירו לו. נכון, נכון. נוזלים דרך הגוף ולא דרך הפה, מה הבעיה? אבל לא לכתחילה. זה אדם שצריך, יתירו את זה, גם בכיפור יתירו את זה. מה עם ילדים קטנים? בכיפור יהיה בו היה אולי לפצוע. לא, בכיפור אדם שצריך. לא צריך, הוא עושה את זה בשביל... הנה, ילדים קטנים. לגבי מה? תספורת. אז הרב כותב, בשבוע שחל בו, תראו את החידוש רבותיי, בדרך כלל אנחנו לא נותנים אבלות לקטנים. אבל שבוע שחל בו, אסור לגדולים לספר את הקטנים בשבוע שחל בו. בסדר? רק שבוע שחל בו. מראשון עד שלישי בערב, יש לספר. 3, אבל שימו, בסדר. רק תשימו לב לדברים. מה הם בעלי ברית רבותיי? בעלי ברית. מי זה בעלי ברית רבותיי? חתן, המוהל, סנדלק, אבי הבן. כן, בואו נגיע לחתן. גם התינוק. היום השידור, השם יעזור. מקווה שיהיו צפיות. טוב רבותיי, בעלי הברית רבותיי, זה המוהל, סנדלק ואבי הבן. הם מותרים להסתפר ביום המילה, גם לאחר שנכנס ראש חודש. בסדר? זה יום טוב שלו, אבל בשבוע שחל בו עושים לו. כי למה? מראש חודש, יש לנו נוהגים, יש כאן גם י"ז בתמוז. אבל שבוע שחל בו זה מדין התלמוד. אז גרב כותב, אפילו לכבוד המילה אין להתיר. יצא מילה ראשון, שני, שלישי, אין להתיר להם להסתפר את גליה. בסדר? גם חתן. חתן שנושא אישה. לא כאילו לכבוד ברית או לכבוד כלום? בשבוע שחל בו. בסדר? לא, כמה זה לא דחו. שנה חל ביום שלישי, ראשון, שני, שלישי, אפילו, כן, אבי הבן, מוהל והסנדק, אסור להסתפר ולהתגלח. יום טוב. הלאה. חתן שנשא אישה סמוך לראש חודש אב, אבל מותר, כן, עכשיו הוא הגיע עכשיו, כן, עד ראש חודש אב, אנחנו הספרדים מתחתנים, נכון? עכשיו כל שבעת ימי המשתה שלו יצא לו גם אחרי ראש חודש. אז מותר להסתפר. עד לשבוע שחל בו מותר לעשות אירועים ודברים כאלה? עד א' באב. מה, רגע, שנייה, מה מדובר? אם זה חתונה, אנחנו הספרדים... חתונה, עלייה לתורה... אז אם זה בר מצווה בזמנה, אז כל הם מותרים. זה מה שהרב התיר להם בתל אביב. ודאי. בר מצווה, חוץ מחתונה, עד א' באב, מתחתנים הספרדים. אשכנזים מי"ז בתמוז. בסדר? אז עד א' באב זה חתונות. מא' באב גם לא מתחתנים הספרדים. עכשיו מה אצל בר מצווה, ברית מילה? מה? זה מה שהרב בתל אביב התיר להם כנגד מוצאי שבתים, לבעלי עולמות תל אביב. שהוא היה רב ראשי של תל אביב. כן. מתחילים את העולם מוצאי שבת, חלים שבת. אומר להם, תתרו על המוצא, שמע, פרנוסה. אמר, ניתן לכם את מי י"ז ואבו יש זה. אמר, לא, אמרו אסור, אני אתן לכם. נכון. בסדר רבותיי? אז ימים טובים, אבל בשבוע שחל בו, עוד פעם, אין להתיר לחתן, כן, לזמן הזה להסתפר. כלומר, אם יצא לו להגיד כ"ט, סתם דוגמא, הסתפר, הוא ממש התחתן, סמוך לאלף, כ"ט, ויצא שבוע שחל בו, נגיד יום חמישי יצא 9 באב, או חמישי זה יכול להיות, כן, ארוך. אז יכול להיות יצא שבוע שחל בו, בתוך ישיבת יום המשתה, אסור להסתפר. כל מחאה הוא כותב, בדיעבד, אם ראית אחד מבעלי ברית, שהתחתן, שהסתפר, או התגלח בשבוע שחל בו 9 באב, הוא כותב, אין למחות בידו, יש לו משהו שיסמוך. טוב, זה שחל 9 ביום ראשון, אז זה מותר כי זה דחוי.
שמיים חתן בר מצווה, יצא יום הולדת שלו, ח' באב, ו' באב, כן, כמו השנה שנגיד שבוע שחל בו. זהב כותב, כמובן, אם זה אחר ראש חודש אב, מותר להסתפר. זה עוד פעם, ביום הבר מצווה שלו, ביום שהוא נהיה בר מצווה. שזה יום שמחת ליבו. אבל בשבוע שחל בו, אין להתיר. מה ללבוש בגדי שבת, בגדים חייב כותב. קשוח השבוע שחל בו. שבוע שחל בו, כן, כי זה מדין התלמוד. לא, עכשיו שים לב, הוא רוצה בגדים חדשים. שבוע שחל בו, לא ללבוש בגדים חדשים, אלא בגדי שבת הרגילים. חכם אין בראשו, לפני זה ילבש אותם ויוריד אותם. בסדר. הרב, גם עכשיו אפשר לקנות בגדים חדשים, נכון? לקנות עכשיו, כן. עד א' באב, אפשר לקנות, מצד עכשיו שהחיינו בשבת. רק בשבת. גם דבר העבד אפשר. דבר העבד, מבצע. עכשיו אתה מדבר, עכשיו מא' באב גם. מותר להגיד אם מישהו מתווך וזה לעבוד, מותר עדיין, נכון? כן, בטח. גם מא' באב, אם בא' באב יש איזה דבר העבד, הפסד עכשיו, ועסקה שהם לא עכשיו, לא תהיה ברירה, אז גם מותר. האדם יש לו פגישה חשובה, אנחנו מניין, נכון? יש מניין? כן, הנה, בעזרת השם. הנה, זה הרב אני. מי שיש לו פגישה חשובה, רבותיי, עם שר מאומות העולם. יש, בטח שיש. כן, יש. בסדר, רבותיי? אם יבוא אנשים, זה עכשיו. בסדר, רבותיי, הוא לא יכול להישאר שם עם זקן, בלי לא מגולח עכשיו. מה יעשה עכשיו? שבוע שחל בו. כותב, ישתדל להיות צנדק. באופן זה שתעתיר גילוח הזקן עבור שבוע שחל בו. הוא ילך לעולמות, ילך לחדר לידה. אני הביאו לי, אני קראו לי אבא של הכלה, של החתן רבי, יבוא אחד יגיד הוא צריך להתגלח, מה? צריך להתגלח, מה לעשות? בסדר, רבותיי? מה הוא מצרף פה? סנדק, פלוס הפוסקים שמתירים בשבוע שחל בו. בסדר? גם סנדק. לסרוק את השיער מותר, רבותיי, להסתרק מותר. גם את הזקן, גם אישה כמו גם איש. כן, לגזול ציפורניים, אנחנו הספרדים. אב כותב, מותר ליצול ציפורניים. האשכנזים מחמירים בזה, כן. וזה בעזרת השם הגענו לקיבוץ. ברוך ה' אמן ואמן.